כבודו, גם אם אפשר בשביל חבר שלי, תפילה קטנה לשלמה בלב. בטח, בטח, אין בעיה. יברך השם את פיני בן... טוביה. הוא לא אבא שלי. אז בן מי? לא יודעים. אז אי אפשר לברך. לא, זה חשוב, כבודו, הרופאים נותנים לו כמה שבועות. ברך אותו לאריכות ימים. איך אריכות ימים אם אתה אומר כמה שבועות, אה? זה בטוח יעבוד, אתה כל ברכה שלך אליפות. ואם הוא ימות? מה? אתה תאבד את האמונה גם בי וגם בשם, בחיים לא, אני מת על השם. שמשון, עזוב, אני לא צריך. נו, אני את הפנטזיות שלי הגשמתי. אני התפייסתי עם אחי, אני הותרתי חותם, אני הייתי אצל זונה, אני יכול למות בכיף. ומה עם היום של אחרי? הכנת את עצמך? תגיד לי, במי אתה אוזן קשבת לכאב של אשתך? חני, הגעתי הביתה. הבאתי לך לבנה. מי?